האם אתה רואה ערבים שהם נוצרים ומוסלמים אותו דבר? או יש הבדל כאילו... יש הבדל, אבל כאילו זה לא משהו שהוא משמעותי. מה ההבדל בעיניך? מה ההבדל? איפה שהם גרים, כאילו... בתרבות כאילו יותר. תרבויות. לא, אני שואל, כאילו אם... בתרבות סתם נגיד איך אני אסביר לך את זה? כאילו מוסלמים מבחינתי וכאילו יותר קשוחים מהנוצרים. כאילו הנוצרים יותר חמודים, יותר רגועים, והמוסלמים נראים לי דווקא יותר דאעש כאלה. אתה מכיר אישי מישהו? אישי לא. אוקיי, אז כאילו מחדשות. האמת נוצרי אני מכיר אחד שעובד איתי, דווקא אחלה גבר, נחמד. מוסלמי או נוצרי סתם? נוצרי. האם אתם רואים הבדל בין ערבי מוסלמים וערבי נוצרים? בתרבות, במשהו? רגע, אתה שואל לפי דת, אני רואה הבדל, כי התרבות של המוסלמים קצת יותר קשה מהתרבות של הנוצרים. יותר רדיקלית משל הנוצרים. אבל כבני אדם, כמו כל בן אדם, יש הבדל ביניהם. יש טובים ורעים גם אצלנו היהודים. מכל הסוגים. האם אתה רואה ערבי ישראל, המוסלמים והנוצרים כאותו דבר? לא. אוקיי, מה ההבדל? א', דתות שונות, וזה מביא לגישה שונה ליחס לאחרים. בהגדרה, מוסלמים, מקומנו לא פה, בסודות הדת. מה שהיה פעם מוסלמי, יישאר למוסלמים. הדתיים, אלא הנוצרים אין דבר כזה, יש להם עניינים אחרים. Do you see Muslim Arab Israelis and Christian Arab Israelis as the same? Actually I do, because I don't really know that much of a difference. I'm not that much of a religious person, so I just see everyone as equal, so it doesn't really... So you're saying you see them the same as Jews, but I don't mean in terms of rights. I mean like in terms of culture, let's say. Well, everyone has a different culture, obviously. I don't know their culture that much, but obviously that you can tell the difference between each other, but I still think, I don't really know the difference of them all, so I would say that they're pretty much the same. האם אתה רואה ערבים שהם נוצרים ומוסלמים כאותו דבר? בטח שכן, זה דוגמה, בעצם באת למקום הנכון לשאול את השאלה הזאת, כי... רמלה, בעיר הזאת יש משהו מיוחד, במיוחד בין נוצרים, מוסלמים ויהודים גם. אתה תיכנס לקיוסק, תיכנס למסעדה, תיכנס למכולת, תראה, כולם ביחד יושבים על אותו שולחן, אוכלים מאותה צלחת, כולם ביחד, אותה מסעדה, אותו בית קפה, אותו מכולת. מסכימים על דברים פוליטיים? לא מסכימים, זה לא אומר כלום. זה גמור. אפשר לא להסכים, אבל צריך לכבד. אני ואתה לא אותה דעה פוליטית, אבל אני אכבד את הדעה שלך ואתה גם את שלי. וזהו, ככה אנחנו נחיה בשלום 1,000,000 שנה גם, לא 100 ולא 200, 1,000,000. אבל צריך לכבד אחד את השני. נכון. זה שאנחנו לא חולקים אותם דעות, זה לא סוף עולם. יש לי דעה והוא יש לו דעה ואתה יש לך דעה אחרת, אבל צריך לכבד, לדעת לכבד, חשוב מאוד. אבל בתור, אתה מוסלמי, כן. המשפחה נוצריה, הם באותו תרבות בדיוק, או יש הבדלים? לא. מה ההבדל? מה ההבדל? אני חושב לא יודע, הם קצת יותר ליברליים, איך שאומרים? קצת יותר ליברליים, כן? הנוצרים. אבל אנחנו עדיין נשארים בתחום התרבות שלהם גם. כאילו, לא עוקבים. כאילו, גם אם הם ליברליים, אנחנו לא אירופאים עדיין. עדיין ערבים. אנשים שומרים. האם אתה רואה ערבי ישראל שהם מוסלמים ונוצרים כאותו דבר? אותו תרבות, אותה... כולם בני אדם. זה ברור. כולם שווים בעיני אלוהים. שווים בעיני אלוהים. אוקיי. אבל אם אתה רואה אותם, אוקיי, ברור. אתה מאמין בשוויון, אני מבין בזה, כן, ברור. אבל אתה רואה אותם כאותו דבר בתרבות, נוצרים ומוסלמים. אני מניח שלכל אחד יש את הערכים שלו והתרבות שלו, אני לא כל כך מכיר את התרבויות שלהם, אבל... אפילו ברמלה, אתה אמור לדעת. אין לך חברים... יש לי מכולם, כן, מכל הסוגים, גם נוצרים, גם מוסלמים. אוקיי, סבבה, אבל שמת לב על הבדל במנטליות, לא, כולם בסדר גמור, אחלה אנשים. האם אתם רואים ערבי ישראל מוסלמים ונוצרים כאותם אנשים, לא. אוקיי, למה לא? אני מעדיף את הנוצרים.
אוקיי, לא שאלתי אם אתה מעדיף. א', למה אתה מעדיף אם כבר עלית את זה? הנוצרים הם פחות פנאטים. אוקיי. אז איך אתה רואה את זה? כאילו במה? אני מכיר, הכרתי, אבל אני יודע. אתה מכיר אישי, מוסלמים ונוצרים? כן. אוקיי. מה דעתך? צריך נשים. אני מכירה ערבים נוצרים ומאוד נחמדים. מוסלמים הם יותר רעים מאיתנו היהודים. הם יותר מה? רעים איתנו היהודים. פשוט לא אוהבים אותנו איכשהו. את אוהבת ערבים נוצרים? אני לא חושבת שיש שלום בארץ בקיצור בערבים. יש מה? אם אתה מוביל את זה, אני לא חושבת שיהיה אי פעם שלום עם הערבים. ערבים, המוסלמים או הנוצרים או שניהם ביחד? הם לא אותו דבר. אז כשאת אומרת ערבים, את מתכוונת מוסלמים. מתכוונת על המוסלמים. הנוצרים הם כמונו. אתה רואה ערבים מוסלמים וערבים נוצרים כאותו דבר? זה אותו דבר, זאת אומרת, אתה לא ממש מרגיש את זה. נגיד שאתה מסתובב ביפו או בכל מיני מקומות, אתה לא מרגיש את ההבדלה בין למעט אלה שמייחצנים את עצמם עם צלב וזה, ואלה שהולכים למסגדים, אבל ביום יום אתה לא מרגיש את זה. אפילו את זה שמישהו ערבי, גם את זה אתה לא מרגיש, כי זה התמזג בתוך החברה. אתה יכול להיכנס לבית מרקחת, אתה לא תבדיל אם זה ישראלי או ערבי כבר היום, כי הכל כבר סוג של התמזג. מה אם מדברים על פלסטינים? אתה מבדיל בין הנוצרים והמוסלמים? לא הבנתי. פלסטינים נגיד ברמאללה, יש אחד נוצרי ואחד מוסלמי, אתה רואה אותם כאותו דבר? אני אי אפשר להגיע אז אתה לא מכיר? לא מכיר. אבל אני מניח שהנוצרים הם פחות בעייתיים, עושים פחות... לנו. כן, עושים פחות אלימות וזה. כן, כי הם כאילו... מה עוד מעניין אותך? האם את רואה הבדל בערבי ישראל בין המוסלמים והנוצרים? כן, כן. איך? ברור שכן. הנוצרים הם הרבה יותר פתוחים, יותר ידידותיים אלינו. המוסלמים קצת ניזונים, אתה יודע, ממה שקורה בשטחים, מבין? אבל יש, הייתי אומרת, רובם בסדר. רובם בסדר, אבל הנוצרים... גם המוסלמים וגם הנוצרים? הנוצרים, כן, אבל הנוצרים לפי דעתי הרבה יותר טובים. חברה שלי אומרת שאני מאוד רואה את הטוב בכל בן אדם. אבל פה צריך באמת... של אנשים, הם כולם זה. הנה, יש לה דעות. יש לה דעות והיא לא רוצה להצטלם, מה אני אעשה? אני מת על זה. אז בקיצור... היא רואה כל הרע, את רואה כל הטוב. אני חושבת שיש הבדל קטן, אבל כאילו בגדול הנוצרים מבחינתי הרבה יותר פתוחים. הם גם יותר מודרניים פה, הם יותר מודרניים, באמת. אז אנחנו אוהבים את כולם. אם רוצים שלום, בכיף, אנחנו פתוחים להצעות. גם הם מוסלמים, עם כולם. היא אומרת לא... לא, אבל אם הם כאילו רוצים לבוא לקראת, אין שום בעיה. אין שום בעיה. למרות שאני בדעות שלי מאוד ימנית. נעיף אותם כולם לעזה. כי לא יהיה לזה סוף. בוא נגיד, לא יהיה לזה סוף. באמת. כאילו... נכון או לא? היא אומרת כולם לעזה, את אומרת... הוא לא יעמוד פה, הוא יהיה במקום אחר. בגללם הוא עומד פה. לא. שומר, אני לא מצלם אותך, אל תדאג. שומר, מישהו שבודק אנשים... יש אנשים שמתעסקים כל יום איתם. לא. לא, אני לא מצלם. לא כולם לא כולם מתאבדים. לא כולם. יש אנשים טובים שרוצים לחיות, להתפרנס, ובאמת לא מחפשים את הבלגן. ויש את הקיצונים, גם אצלנו יש קיצונים, גם אצלם יש קיצונים, אבל בסדר, רוצים לחיות ביחד. לא מתאבדים וסכינים הם לא שמים את זה. אבל תקשיבי, זה הולך לחול, אנחנו צריכים גם להראות שאנחנו קצת נאורים. לא. אבל זה באמת הדעה שלה? זה באמת הדעה שלי לגמרי, היא יודעת. היא שלא רוצה להצטלם, יש לה דעה אחרת, בסדר. כן, היא יותר קיצונית. היא ליברמן, זה ליברמן. אני יותר גרוע, ליברמן רק פקה. אז למי את מצביעה? סתם? אין לי מה להצביע. טוב, אוקיי, שם פרטי. טלי, ואני מצביעה לימין. מה זה ימין? ליכוד? ביבי, ככל שיאשים אותו יותר, אני אבחר בו יותר. תודה. Hey guys, please contribute to the program. You contribute in lots of ways. You can subscribe. You can come film with me. Just let me know, and I'd love to have you come film with me. You can donate to the project. You can give me ideas. You can spread the word. Please do. Thanks.